לפעמים דיילים בבניין הזה. האנשים הללו, אלו החלוצים האמיתיים של דורנו, ממילא הם מוצאים את עצמם שוב באותו קו חיכוך שיוצר את אותה אש שממנה תצמח המנהיגות העתידית של עם ישראל. יעלו עכשיו התלבטנו את מי מתוכם בדיוק להזמין בשביל להדליק את הנר, ואני שצריך להזמין את כולם. ואז נזכרתי, ותבוא לכאן תכף אשתו של נריה אופן, בתור שעצרו אותנו, כי הרי עוצרים אותם, כי הרי מתרחש איזשהו גירוש שקט. באים וכותבים אותם בלילה מתוך משפחותיהם, משפחות מרובות ילדים, שמים אותם בבתי מעצר, אלא אם כן התחייבו לא לחזור, ובלי שום כתב אישום, ולכו לדברנו כבר במערכת המשפט, אין מה להחדיר מילים ומציאות למעין שהציבור היקר שנמצא כאן מכיר. אז את הנר, בשמו של נריה אופן, תדליק תכף אשתו, הצטרף אל גברת אופן, נעמי אופן, להדליק את הנר החמישי, נר גיבורי המאחזים, חלוצי הדור. בבקשה. שלום לכם, חג שמח. באמת, לצערנו גם היום על שטחי ארצנו הקדושה, רודפים אותנו על קיום תורה ומצוות. ממש רדיפה של בעלי, של כל החברים העיקרים שלו. ממש על עצם העניין של קיום תורה ומצוות, של לדעת למי מקשיבים, לפקודה של מי. ואנחנו גאים בזה מאוד, ושמחים מאוד להיות הממשיכים של מתתיהו, אם יורשה לנו. לפחות להגיד את אותה תורה שמתתיהו ובניו אמרו. ותודה רבה באמת על הגיבוי שלכם, אנחנו זקוקים לו מאוד. נשמח מאוד לראות אתכם באירועים שהם מקיימים, הדלקת נרות מול הבית של יאיר נווה, שהוא, לצערנו, עם הכיפה שעל ראשו, אחראי ישיר, חתום על הצווים האלה, הצווי הגירוש. כל ערב בשעה 7:30 יש הדלקת נרות מול הבית שלו, רחוב יהודה הלוי 30 בגבעת שמואל. וגם כל מוצאי שבת אנחנו הולכים בשמחה גדולה מלווה מלכה מול הבית שלו, ומול כלא שקמה, שם כלואים האסירים. נשמח לראות אתכם איתנו, חג שמח. את יכולה לראות את עצמך, לנסות לראות את עצמך מהצד השני של המתרס, יצחק רבין זכרו לברכה, חלילה אריאל שרון עלול להירצח. את יכולה להבין מה הרגישות מפני, או החשש מפני אנשים שאומרים הדמוקרטיה זה לא הסיפור שלי? תשמע, בדיוק כמו האנטישמיות שרצחתם את ישו, ורצחתם את האדם של הילד למצות, מזכיר את כל העלילות מה שאתה אמרת עכשיו. מספיק עם השימוש הציני הזה ברצח רבין. אבל רבין נרצח, בכל זאת, רבין נרצח, לא ברור על ידי מי, לא חקרו על ידי מי, אל תגיד לנו, אל תגיד נו. יש הרבה... למה את אומרת שלא חקרו? יש אדם אחד שהודע והוא יושב בבית סוהר, למה את אומרת שלא חקרו? אני חושבת שהוא רצה לרצוח. מי שצעק סרק סרק וכל מה שהיה שם, בוא לא ניכנס לעניין כי זה באמת סוטה מהעניין. חוץ מזה שאני גם אישית לא חושבת שבידיים שלי להחליט על חיים של אדם אחר, וגם נריה לא חושב כך. נריה, אמרתי קודם, הוא אדם אידיאולוג, הוא רואה למרחוק, הוא מוביל אחריו אלפי אנשים כל חודש בסיבוב שערים. בכלל, רחוק מאיתנו כל הנושא הזה. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. כל טוב, שלום.
בשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. אז ימלא שרוף פינוי שולנו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם מלך. אז ימלא שרוף פינוי שולנו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם מלך. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים, היינו שמחים. כאפיקים בנגב, הזורעים בדמעה, ברינה יקצרו. הלוך ילך ובכל נושא משך חזרה, בוא יבוא ברינה, נושא אלומותיו, נושא אלומותיו. אז ימלא שרוף פינוי שולנו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם מלך. אז ימלא שרוף פינוי שולנו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם מלך. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים, היינו שמחים. שוננו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם מלך. היינו שמחים, היינו שמחים, היינו שמחים, היינו שמחים. אז ימלא שרוף פינוי שוננו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות עם מלך. אז ימלא שרוף פינוי שוננו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות מלך. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. אז ימלא שרוף פינוי שוננו רינה, אז יאמרו בגויים